שלום לכולם, פרשת כי תצא תשפ"ד. אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא שבזמן הנכון ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. לתודה והודיה להשם על כל המציאות הניסית שבה אנו חיים, ולזכות עם ישראל, חייליו וכוחות הביטחון שלו בארץ ובעולם, ומבקשים גאולה שלמה בחסד וברחמים והשריית שכינה מלאה על עם ישראל. תקציר הפרשה. זו הפרשה עם הכי הרבה מצוות בתורה, כשמינית ממצוות התורה, כ-12%. דיני אשת יפת תואר ביציאה למלחמה, דיני ירושות, ירושת בכור, בן סורר ומורה, דיני קבורה, השבת אבדה, הבדלה מגדרית מתחילה בבגדים, לא יהיה כלי גבר על אישה ולא ילבש גבר סמלת אישה, שילוח הקן, מעקה, שעטנז וכדומה, גדיל לציצית, דיני המעליל והמוציא שם רע על אישה, הפוגע באישה וכו'. איסורי עריות, שמירה על טהרת קהל ישראל מממזרים, עמונים, מואבים ועוד שפגעו בנו. מצד שני, הכרת תודה מסויגת לעמים אחרים מסיבות שונות. כללי טהרה, היגיינה בשירותים, מצוות בנושאים שונים כולל דיני נדרים, נשך ועוד. מצוות לזוג הצעיר, דיני נישואין וגיטין, מצוות חברתיות, כלכליות, חקלאיות, ייבום בחליצה, מסחר או הוגן ועוד. נקודה למחשבה. יש דיון נרחב אצל חכמינו בכל הדורות לגבי מהו טעם המצוות בכלל ומצוות שילוח הקן כדוגמה, ומה הקשר לשכר שלה בעולם הזה שהוא אריכות ימים. אבל באופן כללי, מה לדעתכם הצורך או התועלת במצוות, בין אם אנחנו מבינים את ההיגיון שבעשייתה או לא? מהי דעת הרמב"ן בנושא בסוף? מטבע לשון מהפרשה, איפה ואיפה, ביטוי שמחבר אותנו לפרשה הקודמת, פרשת שופטים, ומתאר המהות לצורך הגדלת רווח מסחרי. מילון אבן שושן מביא דוגמה, איפה גדולה לקנייה ואיפה קטנה למכירה. דרך אגב, איפה היא מידת נפח גדולה של כ-25 ליטר או 43 ליטר לפי דעות שונות. בהשאלה, אומר אבן שושן, זהו משל ליחס בלתי שווה לבני אדם, משוא פנים. למשל, אנשים שצועקים עד לב השמיים כשהורסים בית פלסטיני, אבל לא עושים זאת כאשר מדובר במתיישב יהודי. או שופטים שפוסקים באותה צורה שאפשר לנחש את פסיקתם לפי סוג האנשים. לצערנו, במציאות של מערכת המשפט היום, אין הימורים לא חוקיים על מה יפסקו רוב שופטי בג"ץ, כי התוצאות די ברורות מראש. יותר מדי שופטים הנוהגים באיפה ואיפה, בשיטת שמור לי ואשמור לך, נתפלל שיפסיק העוול החצוף הזה, וישיב השם שופטנו כבראשונה, וישפטו משפט צדק אמיתי. מנבואות אחרית הימים בפרשה. הזוהר הקדוש אומר על מצוות שילוח הקן שרומזת לימות המשיח, כי יקרא כאן ציפור לפניך, וכותב כך, ובזמן שהתעורר הקדוש ברוך הוא לתקן את העולם, ויאירו אותיות שמו בשלמות, בסוף הסרטון ניתן קישור מעניין על אותיות שם השם ליד שער הרחמים בהר הבית, וכן אמרו, אשרי האיש שיהיה שם, ואשרי האיש שלא יהיה שם, וכל העולם יהיה בבלבול גדול, הדברים עמוקים, לא מובנים לגמרי, ארוכים ומעניינים, מומלץ לקרוא במקור. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, כותב אור החיים הקדוש, מה מביא למצב כזה של בן סורר ומורה? אחד הגורמים הוא, לפי שיולדיו מניחים אותו, לעשות הטוב והישר בעיניהם. זה יסובב שגם בהם ימרוד. גם אז, בזמנו, אבל במיוחד בדור שלנו, צריך הרבה חוכמה ובינה לדעת עד כמה לשחרר ועד כמה ללחוץ על הילדים. מותר לפנק ילד מדי פעם, אסור לגרום לו להיות מפונק. השם יעזור לנו לדעת את המינונים הנכונים. פסוק אופטימי מהפרשה, ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה, כי אהבך השם אלוקיך. להרחבה בנושא מומלץ לקרוא נקודה למחשבה בפרשת ראה תשפ"ג. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, כי תצא למלחמה על אויביך. כותב הכלי יקר שנולד לפני יותר מ-450 שנה, דברים שנראים שנכתבו עבורנו היום. למה כתוב על אויביך? זה מובן מאליו, לא? אלא, ודווקא על אויביך תצא, ולא על אוהביך לרעך כמוך. ושבית שביו של השונא, ולא שתבקש לצוד את חברך במצודתך.
לתשומת לב מערכות המשפט, כולל הצבאיות, נכון, לא כולם, אבל אלה שנראה שמחפשים לצוד את חיילינו ומחפשים טובת המחבלים, מערכת הזיהוי עמית טורף שלהם מבולבלת לגמרי. טיפ שני, בן סורר ומורה איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. כותב אור החיים הקדוש, וכאשר אדם ממליך בתוכו יצר הרע, נשללת ממנו הידיעה והשמיעה מהנאמר אליו, כי היצר עומד על מפתח הלב ומונע הדברים מלהגיע לנפש, כי הדברים, אם ייכנסו ללב, יחייבו את האדם להוציא את היצר הרע ממנו. ונותן משל יפה על מלך שהיו אחראים על השערים אליו, מחסום המזכירה מה שנקרא, גנבים, ואלה שבאים להתלונן עליהם, על הגנבים, בוודאי שהשוערים לא ייתנו להם לעבור ולהשמיע טענותיהם אל המלך, כי המלך יפטר אותם ויטפל בשחיתותם. אם זה מזכיר לכם מינויים אזרחיים וצבאיים בזמן האחרון, אתם לא היחידים. השם יצילנו מיד המושחתים, התופסים עמדות כוח ומאויבינו. תשובה לנקודה למחשבה, מה ולמי יש תועלת במצוות? כותב הרמב"ן המקובל העצום שיש מחלוקת, האם יש בהם טעם. הוא מהסוברים שיש בכל המצוות טעם. הרמב"ן כותב באריכות, אביא כמה טעימות מדבריו בנושא. ואנחנו מחזיקים בסברה השנייה, שיש בכל המצוות טעם. במצוות מבוארות הטעם, ברורה התועלת והתיקון לאדם. למשל, לא לשחוט אותו ואת בנו ביום אחד, כדי להרחיק אותנו ממידת האכזריות וכו'. אבל במצוות מכוסות, הנה בארו שאין מניעות טעמי התורה ממנו, אלא בעברון שכלנו. כלומר, גם אם אנחנו לא יודעים את זה מקוצר השגתנו, ולא כי הן סתמיות, ללא סיבה חס וחלילה. הוא ממשיך, המצוות נועדו, הערה שלי, להוציא מלבנו כל אמונה רעה, ולהודיענו האמת, ולזוכרו תמיד. לא ניתנו המצוות אלא כדי לצרף בהם את הבריות, וכך גם לגבי אכילת מאכלות כשרים ולא טמאים, כדי שנהפוך לנקיי הנפש חכמים משכילי אמת. והכוונה בכולם לטוב לנו, ולא לא יתברך ויתעלה. אבל כל מה שנצטווינו, שיהיו בריאותיו צירופות ומזוקקות, ולא סיגי מחשבות רעות ומידות מגונות, למשל ללמד אותנו מידת הרחמנות ושלא נתאכזר, כי האכזריות תתפשט מנפש האדם, ומומלץ לקרוא במקור כשיש לכם מוח נקי וזמן, פרק כ"ב פסוק ו', שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל. הביטוי הזה שמעתי בשם הרב ניר בן ארצי.